ערב טוב, ברוכים הבאים. כשתוכנן הערב הזה, לא ידענו שכוחות השמיים מגיעים גם הם להשתתף באירוע המרגש שהולך להיות כאן הערב. אז לפני הכל אני חושב שלכל אלה שנפרדו מהפוך ומהחימום בבית ובאו לכאן, מגיע תודה גדולה. תודה גדולה, אתם יכולים למחוא כפיים. תודה לכם. הערב הזה הוא לא ערב זיכרון לאייל. הוא ערב שלנו. אלה שנמצאים כאן, שנשארו כאן, אלה שממשיכים את דרכו של אייל. אז זה נכון שההורים כאן, והאחים והאחיות, ובני המשפחה, והרבה הרבה חברים, וגם בני המשפחות, פרנקל ושייר, גם הם איתנו כאן. ואני חושב שרק המציאות, נקרא לזה המיוחדת, של מדינת ישראל, גורמת לנו תוך שעה, שעתיים באמצע חיינו, להתחבר פתאום אל מישהו, או אל משפחה, או אל ישיבה, שעד לאותו רגע אולי לא הכרנו אותם בכלל, ולהרגיש תוך דקות ספורות שהם חלק מאיתנו, חלק מבשרנו, חלק מדאגתנו, חלק מאיתנו. אני מאמין שכל אדם שיושב כאן באולם, כמו כל אדם שיושב בארץ הזאת, זוכר איפה הוא בדיוק היה כשקיבלנו את ההודעה הראשונה שמשהו קורה. אבל מה שהיה היה. ואנחנו כאן הערב, להמשיך את דרכו, ניסיתי למצוא איזו מילה, דרכו האופטימית, דרכו השמחה, דרכו המיוחדת של אייל. וכשחשבתי שאני מכיר את הילד הזה, מהסיפורים, אני התחברתי עם המשפחה עוד בזמן, עוד לפני זמן ההלוויה והשבעה. חשבתי שאני מכיר את הילד הזה, והיה ברור שמדובר, בדיוק כמו כל השלישייה, בילדים שמגיעים מבתים מאוד מיוחדים, ואין מצב שהם מתפספסים בדרך. אבל שקיבלתי לפני ימים אחדים, את כתב היד של אייל, ביומן שהוא כתב, אנחנו מקדמים בברכה את הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. כשקיבלתי את הדפים עם כתב ידו של אייל, הבנתי שכנראה אני לא מכיר אותו, לא הכרתי אותו. לדעתי בסוף הערב הזה, כולנו נגלה שלא ממש הכרנו את אייל. ושוב, זהו אינו ערב זיכרון, זהו ערב של המשכיות, ערב של רוממות רוח, ערב של ממשיכים בדרכו של אייל. ואני מבקש להודות לעיר פתח תקווה שמארחת אותנו כאן בהיכל התרבות הנפלא שלהם, ולהזמין בבקשה להזמין בבקשה את ראש העיר לפתוח את הערב. מר ברוורמן, בבקשה. כבוד הרב הראשי לישראל דוד לאו, ראש עיריית אלעד ישראל פורוש, מנכ"ל היכל התרבות, חבר הנהלת העיר אבי בלושטיין, משפחת שייר, משפחת פרנקל, איריס, אורי, משפחת יפרח היקרה, אורחים נכבדים. בעוד כשבועיים נחגוג את חג הפורים, ונקרא במגילה שנפתחת ברצון להשמיד כל זכר לעם היהודי, כפי שכתוב, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש. את חג הפורים הזה אייל לא יזכה לחגוג. גם לא גלעד ולא נפתלי. רציחתם של שלושת הנערים ללא עוול בכפם היא עדות מזעזעת לשנאה כלפינו.
רצח הנערים הינה צלקת עמוקה וכואבת, זכר לרשע, לזדון ולאכזריות אין קץ. לדאבוננו, מגילת אסתר נצחית ותקפה לימינו בדיוק כמו לימים עברו. אנו נחשפים כל העת לשנאת חינם, לאנטישמיות, להתנכלות ברוב מדינות העולם כנגד יהודים רק בשל מוצאם ורק בשל אמונתם. לאחרונה היינו עדים לרצח המזעזע בצרפת ולפני ימים ספורים בדנמרק, וכן לעשרות גילויי אנטישמיות במדינות רבות בעולם שחיים בהן מאות אלפי יהודים. גם היום, חצי שנה אחרי הרצח הנתעב, אין מילים בפי לנחם את המשפחות. המילים צרות מלהכיל את הכאב והקושי, והזיכרון טרי ומוחשי וצובט בלב עד כאב. לא נוכל להקל על הכאב במילים כאלה ואחרות, אבל נוכל להבטיח שנעשה כל שלאל ידינו כדי להנציח את זכרם של אייל, גלעד ונפתלי. אייל היה תלמיד שהתחנך פה בעיר בפתח תקווה. מכיתה ב' ועד סיום התיכון הוא למד במוסדות דרכי נועם עוד כשהיו בשכונת שעריה. הוא היה מדריך בתנועת עזרה בסניף הדר גנים והיה שליח בני עקיבא במספר מקומות בעיר. את רוב שנות ילדותו העביר אייל פה בעיר ואסף סביבו חניכים וחברים רבים תושבי העיר. גם שאר ילדי משפחת יפרח מתחנכים במוסדות חינוך פה בעיר. אייל, בן טוב לעמו, לארצו, להוריו ולמשפחתו, השאיר אחריו דרך וערכים בהם האמין. לאורם של ערכים אלו נמשיך ללכת ולכבד בכך את זכרו. יהי זכרו ברוך. תודה רבה לראש העיר, ואיתנו נמצא פינה מהלוז הצפוף שלו, את זמנו, כבוד הרב הראשי לישראל, ואני מבקש מיד להזמין לבמה את כבוד הרב דוד לאו, הרב הראשי לישראל. מכובדי ראש העיר פתח תקווה, ראש העיר אלעד, ראשי הקהל בפתח תקווה, בני משפחות, חברים, מוריי ורבותיי. לילה מיוחד הוא הלילה הזה, לילה של ראש חודש אדר, משנכנס אדר מרבים בשמחה. כולנו רגילים לומר את המשפט הזה, לצטט את הביטוי של חז"ל שאמרו משנכנס אדר מרבים בשמחה. אני מבקש ללמוד איתכם לרגע את המשפט הזה לאור הבנתו של אחד מגדולי בעלי הנגינה בעולם החסידות, האדמו"ר ממוג'יץ. הוא שאל שאלה פשוטה כל כך. משנכנס אדר, היום כולנו יודעים ורגילים לביטוי שמרבים בשמחה. אבל בואו נחזור אחורנית אל אותם ימי פורים, אל אותם ימי שושן, אל היהודים שהיו באותה התקופה בימי אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש. אותם יהודים שומעים בתחילת חודש ניסן, כך נקרא במגילה בעוד שבועיים, שומעים בתחילת חודש ניסן שיש גזירה איומה על העם היהודי. אחשוורוש וביחד עם המן גוזרים גזירה. ומי חתומים על הגזירה הזאת? המלך שמאפשר זאת לכל הגויים, לכל המבקשים להתנכל לעם היהודי. נאספים ל3 ימים של תפילה. מתארגנים, מבקשים מאסתר אחות לנו בבית המלך, ומנסים בכל דרך שהיא לעשות משהו, וזוכים לנס. ואכן, ביום ט"ז בחודש ניסן, המשתה השני של אסתר, ובלילה נתלה המן, אבל עוד לא קרה בעצם שום דבר. כי המלך אומר לאסתר ולמרדכי, הוא אומר להם, אני מצטער. הכתב שכתבתי, כתב אשר נכתב בטבעת המלך, ונחתום בטבעת המלך, אין להשיב. אין שום אפשרות להחזיר את הגזרה
להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אני לא יכול לעשות שום דבר. ואז מה הברירה היחידה? אם אי אפשר לשנות את הגזרה, הוא מאפשר ליהודים להיקהל ולעמוד על נפשם. ואז מגיע לו חודש תשרי של אותה שנה. אני מעלה על דעתי ומדמיין רק את התפילות, דאגה. 127 מדינות, מי יודע מה יהיה? חודש כסלו, חודש טבת, חודש שבט עובר, ובאלף באדר של אותה השנה, יודעים היהודים שבסך הכל בעוד 13 ימים זה היום הגורלי, שבו יעמדו עליהם מכל העולם כולו להשמיד, להרוג ולאבד, כשלנו רק מותר להיקהל ולעמוד על נפשם. איזה פחד, איזו דאגה. מי שנכנס אז אדר, לא כל כך הרבו בשמחה בעצם. מי שנכנס אז אדר, רעדו, דאגו, התפללו והתכוננו ליום מדאיג, ליום שמי יודע מה יהיה. ובכל זאת אומרים חכמים מי שנכנס אדר. אומר היה האדמו"ר ממוג'יץ, מי שנכנס אדר, העם היהודי זה עם שאף על פי כן מרבים בשמחה. למרות שזה היה יום קשה, למרות שהדאגה רק התגברה והלכה מניסן, רגע חתימת הגזרה, ועד הרגע של הביצוע באדר, למרות שהדאגה, מפלס הדאגה עולה, החשש מרטיט, ובכל זאת מרבים בשמחה, כי זהו העם היהודי, עם של אמונה, עם של תפילה, עם שמאמין ובדרך האמונה צועד ומתעלה. זה דבר מיוחד מאוד דווקא לעם היהודי. לא זכינו. כאשר שמענו את השמועה, היעדרות, עוד לא היה ברור מה קורה. זה כבר היה אחרי הזמן, לא ידענו שכבר נחתמה הגזרה וכבר בוצעה. אז עמדנו וביקשנו לקרוא הרקיעים. עמדנו באחדות מופלאה של עם ישראל, להתפלל, לחשוב על מעשים טובים, לחפש את האור ואת הטוב כדי לזכות לשובם. כי הרי לו היינו יודעים קודם, עוצמתה של התפילה וכוחה של האחדות שבינינו, מסוגלים היו לקרוא הרקיעים ולהשיבם. אבל לא זכינו, התחלנו להתפלל כשכבר היה מאוחר. זה לא אומר שאנחנו מאבדים תקווה וייאוש, כי אנחנו יודעים שעוד הרבה דרך לפנינו, ובדרך הארוכה הזאת אנחנו מאמינים בכוחה של התפילה, באחדות, בנגינה שתחבר את כולנו גם הערב, ובכוחות הללו שיתנו לנו לקחת את הנר הזה, את נרו של אייל, וביחד איתו את גלעד ונפתלי, את שלושת הנרות הללו, ולהאיר איתם את העולם. להאיר איתם את העולם בתורה, בחסד, בתפילה, בחיבור של יהודים זה לזה, כדי שכשמי שנכנס אדר, לא רק אף על פי כן הרבו אז בשמחה, אלא באמת, מי שנכנס אדר, נרבה כולנו בשמחה. כי כמו שאז ליהודים הייתה אורה, שמחה, ששון ועיקר, במהרה בעזרת השם כן תהיה לנו. תודה רבה לכבוד הרב, גם על זמנו, גם על דבריו היוצאים מהלב. בסייעתא דשמיא ובהשתדלות, מתוך היומן של אייל, צריך למצוא את המקום המתוקן של כוח וכוח שנמצא בחיינו. את המוזיקה להפוך לעונג, לנשמה. את האכילה לנפש בריאה. את הריקודים לנפש שמחה. את החברה למקום של עוצמה. כל כוח ונקודת כוחו יש להוציא ממנו את הטוב. גבירותיי ורבותיי, קהל נכבד,
על הבמה, ישי ריבו.